ריזוק למישאלוב, כדור ארוך לאחמד קסום, משאיר את זה טוב לאקסה ברד, עכשיו רוצ'ט מחפש לבלטקסה, שולח את זה לקניקובסקי, כדור מוגבה פנימה, מורחק, ריזוק היה עם ההרחקה, גם בורחל שם, ויש עבירה על מיכלוביץ'. מושיקו מישאלוב, הקפטן של הפועל אקו כבר הרבה מאוד שנים במועדון, שולח את מיכלוביץ' על אגף שמאל, מולו זה... כדור עומק, ישר לידיים של אבי יפגי. כדור ארוך, יפגי יוצא. כדור ארוך, שוב מחפשים את מיכלוביץ', מצליח לעצור יפה, קסום עכשיו איתו, לוקמן מרחיק לחוץ. פתח תקווה עכשיו יוצאת קדימה, עם גל... מישאלוב, אקסה ברד בנבדל, שופט רואה, מניף את הדגל.
סגיב כהן. בלטקסה, עבירה עליו, מצידו של די עליו הדיבי. ריזוק. משאיר את זה לשוער שלו. עד עכשיו המשחק שקט לגמרי מצד שתי הקבוצות. הפועל אקו קצת יותר יוזמת, קצת יותר תוקפת, אבל לא מעבר לזה. דבא דיבי. דבא דיבי. בורחל. סוף סוף גם הוא מצטרף להתקפות של אקו מהצד השמאלי. משאיר... פסו, אוי כמה שזה קרוב, זה היה קרוב. עכשיו אני שומע אותך, עכשיו כן. אוקיי, טוב. Thank you.
עומר ורד. רוצ'ט. קסום. שלום בוני, קודם כל אנחנו נתנצל בפניכם, בפני הצופים בבית על תקלה טכנית ש... כן, אז רק נעשה סדר למי שמצטרף כעת. אקסל ברד ישבה בדקה 25, שתי דקות אחר כך מיכלוביץ' עושה כאן מהפך, והפועל אקו מוליכה 2-1 על הפועל פתח תקווה. משחק טוב בעיקר מהצד של אקו, שמהדקה הראשונה תוקפת, עכשיו עם המגן הימני זה עוד על העבדי, והיא נכנס לתוך הרחבה ורגל הישראלי, כך מנהלת הליגה. תגובת ההתאחדות לכדורגל מיד אחרי הקרן של ריינשטיין שעולה גבוה, וזה נעדף עד לרוצ'ט, בועט מכאן, וזה הולך לקרן נוספת. תגובת ההתאחדות בוני, עצוב לראות ולשמוע שגם ביום הזה באותה תקופה לא נענשה בסופו של דבר. זהו תקדים שהיה בשנת 95. לא, אני אומר, בשנת 95 כמובן היה הרצח, אבל אנחנו מדברים על משהו שהיה מאוחר יותר. אם אני לא טועה, אב בית הדין המשמעתי ישראל שימוני היה זה. עומר ורד, סך הכל משחק טוב, הופעת בכורה של השחקן הזה שירד עם נתניה ליגה בשנה שעברה. כדור עומק טוב, גל צרויה, גם בן לוי איתו. הכדור עולה, ריזוק נוגח פעם אחת. פתח תקווה לא מצליחה להשתלט, ומיכלוביץ' לוקח כדי להוציא את אקו קדימה. שלוש לכת אחורנית, משום מה אחרי שער השני, אקו נרגעה. והיא תקפה, תקפה במהלך כל הדקות של המחצית הראשונה. הפועל פתח תקווה שומרת מהחצי, לא עושה את הלחץ. מחמוד אבאס, מישאלוב, בשקט בשקט. אקו רוצה לרדת לחדר ההלבשה עם יתרון של שער. זה טוב. עכשיו לקניקובסקי. מגביע פנימה, הנה הנגיחה. וזה יוצא לחוץ. שתי דקות בתוך החצי השני. לוקמן מחזיר את זה לאיבגי. כדור עולה. לוקמן בחצי מספרת.